עכשיו על הביקור של ראש הממשלה בברזיל, שם הוא נפגש עם נשיא ברזילאי וגם עורך שם פגישות מדיניות שהוכנו אליהם לא מעט זמן. אנחנו עם הפרופסור אריה קצוביץ', שלום. וברכה, שלום וברכה. מהמחלקה ליחסים בינלאומיים, אוניברסיטה העברית בירושלים, מומחה ליחסים בינלאומיים ואמריקה הלטינית, כמה חשוב הביקור הזה? קודם כל זה ביקור היסטורי, כי אף פעם ראש ממשלה לא ביקר בברזיל. ביקר הנשיא המנוח פרס ב-2009, ומדובר במדינה החשובה ביותר באמריקה הלטינית. אז במובן הזה הביקור יש לו חשיבות. מה אנחנו יודעים על המטרות שהציב ראש הממשלה בכל מה שקשור לביקור הזה, מלבד למשל העברת השגרירות של ברזיל לירושלים, שאגב אני מבין שבפגישה האחרונה עם הנשיא הברזילאי הובטח שזה יקרה מתישהו בקרוב. אתה יודע, מתישהו בקרוב זה כמו השם האמצעי של נשיא ברזיל הנכנס, הוא משיח. טוב. אז כי במסיבת העיתונאים שהוא סיכם, הוא לא התייחס לנושא, אתה יודע, וזה לא הנקודה החשובה. כלומר, אני לא יודע מה יקרה, אבל השומעים לא מבינים את ההקשר הרחב. ברזיל עכשיו תשפר ומשפר את היחסים הדיפלומטיים איתנו, אבל לברזיל יש יחסים מאז ומתמיד מצוינים גם עם איראן וגם עם מדינות ערב. אז הוא אמר שהוא יעביר, הוא לא אמר מתי, אז אני יודע מתי זה יקרה. אבל מעבר לעניין של עברת השגרירות, שזה עניין סמלי פוליטי, החשיבות של הביקור זה יהיה בחיזוק הקשרים הכלכליים, הטכנולוגיים, הביטחוניים. יש לישראל מה להציע, ויכול להיות גם כן, וכבר ראינו את זה בדצמבר האחרון, שברזיל תשנה את העמדה שלה, כלפי ישראל, כלפי הסכסוך, בהקשר של ההצבעות של האו"ם. אז זהו, מבחינה היסטורית, מה אנחנו יודעים לומר על ההצבעות של ברזיל באו"ם, כל מה שקשור לישראל? תשמע, עליות ומורדות. קודם כל, אם ניקח את ההסתכלות ההיסטורית, אז למעשה, השגריר הברזילאי באו"ם הוא זה שניהל את חפטט בנובמבר, את העצרת הכללית שהחליטה על תוכנית החלוקה. אז מצד אחד, אז אוסוולדו ארניה, אותו דיפלומט, מקומו ראוי וחשוב. מצד שני, ברזיל במהלך הזמן, והיא לא רואה בכך סתירה, היא הייתה מדינה בין הראשונות בדרום אמריקה ובאמריקה הלטינית, שב-2010 הכירה במדינה פלסטינית, וככה הצביעה גם באו"ם. אז היחסים בין שתי המדינות, כמו שאני אומר לך, הם ראו עליות ומורדות בעקבות מלחמות וסכסוכים שהיו כאן, גם היו כמה משברים דיפלומטיים, ישראל ניסה למנות את דני דיין כשגריר וזה לא הצליח, נכון, גם משרד החוץ התבטא לפני כמה שנים בצורה מאוד לא דיפלומטית שקלעו לברזיל גם דיפלומטי, שהנשיא ריבלין היה צריך להתנצל בשם העם בארץ על ביטוי לא דיפלומטי. כצורך אמרת עליות ומורדות. אגב, תגיד, אני רואה תמונות של ראש הממשלה וסרטונים שהוא משחק ככה כדורגל על חוף הים. מה, מדובר בסוג של שוויץ הקטנה, או שבגלל מעגלי ההבטחה הוא הסכים לעצמו והרשה לעצמו לעשות את זה? לא, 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 לא. אז כנראה שאתה לא מבין מה קורה בברזיל. ברזיל היא מדינה שזה גם מסביר את בחירתו של בולסונארו, שבעצם חפתה ועדיין חווה הרבה בעיות מפינת ביטחון פנים, שזה אגב אחד מהתחומים שישראל מציע טכנולוגיה. רחוק מלהיות שווייץ. טוב, בקיצור, אתה אומר, המעטפת הביטחונית נתנה לו ככה ביטחון עצמי, לפחות לתמונות הללו. אנחנו נודה לך בשלב הזה, פרופסור אריה קצ'וביץ', תודה רבה לך, תודה. כל טוב, צהריים טובים. תודה. אנחנו עכשיו עם חבר מועצת העיר רחובות, הרב פנחס אומינר, שלום. שלום וברכה. אגודת ישראל, מי שמחזיק את תיק הכספים. ואיתך אנחנו מדברים בעקבות יוזמה מעניינת, אפילו מרעניינת,